הכנה לשינה. אם האדם מקבל בחינת אמונה למעלה מהדעת, אפילו שאין לו שום הרגשה ואין לו שום התפעלות מזה שקיבל על עצמו עול מלכות שמיים, מכל מקום הוא מסכים על המצב הזה ואומר שבטח כך הוא רצון השם, שיעבוד וישמש אותו בשפלות כזו. אם כן, מה חשוב לו איזו התפעלות הוא מרגיש מהאמונה כזו? כי על עצמו, היינו לתועלת עצמו, על זה הוא לא דואג, אלא רק משהו לתועלת השם. ואם השם רוצה שהוא יישאר במצב כזה, הוא מקבל עליו בלי שום תנאים. וזה נקרא כניעה ללא תנאי. רבש בית, מאמר 12, מהי סעודת חתן?